נזמין את המרצה הראשון שלנו, פרופסור בועז איסר. בועז איסר, אתם ודאי מכירים אותו, אחד הארכיאולוגים הבכירים והפעילים בארץ. חוקר תקופת מרד בר כוכבא, מערות המסתור במרד בר כוכבא, מלמד וחוקר את הקבורה בארץ ישראל, בייחוד בירושלים של ימי בית שני. איש המטבעות והמערות, מלמד קורסים גם על מרשה ובית גוברין. הוא בעצם זה שמי מכם שירצה להתמחות בארכיאולוגיה, הוא ילמד אתכם להיות ארכיאולוגים. הרצאתו של בועז היום, ידיו הארוכות של בר כוכבא, תגליות חדשות על מרד בר כוכבא ממרות בארץ יהודה. בבקשה. אז שלום לכולם, אני שמח לראות אתכם כאן היום, אני הולך לדבר על מרד בר כוכבא ועל כמה דברים ידועים וישנים וכמה דברים חדשים שמתחדשים כל הזמן בתחום הזה. והנה, זה עובד. אז קראנו להרצאה הזאת ידיו הארוכות של בר כוכבא, תגליות חדשות על מרד בר כוכבא ממערות בארץ יהודה. ארץ יהודה, גם מדבר יהודה וגם שפלת יהודה. אז נתחיל עם כמה דברי רקע למצטרפים החדשים. בעיית המקורות. מרד בר כוכבא הוא מרד חסר מקורות, כלומר זה מרד שנגמר רע גם למורדים היהודים וגם לרומאים, וכתוצאה מכך לא רבים היסטוריונים שתיעדו או לא הגיעו אלינו מקורות כתובים על המרד הזה. והמקור המצוטט מאוד והידוע והקרוב יחסית למאורעות הוא קסיוס דיו, היסטוריון רומי שכותב בסוף המאה השנייה, תחילת המאה השלישית, והוא מתאר, הוא כותב ספר גדול על ההיסטוריה הרומית, והוא מקדיש בסך הכל, כמו שאתם רואים כאן, משהו כמו עמוד אחד, אולי קצת יותר, על מרד בר כוכבא. ובסקירה הקצרצרה הזאת, בכלל בעיסוקו על ימי אדריאנוס, הוא נותן בקיצור נמרץ את סיבות המרד, את תכנון המרד מן הצד היהודי, את ההפתעה לרומים, את האופי של מלחמת הגרילה הזאת, העובדה שהיהודים השתמשו במיני מערות במסגרת הלוחמה שלהם, התגובה של הרומאים, התפשטות המרד מעבר לתחומי ארץ יהודה, תגבורות שהרומאים מביאים, שיטת הדיכוי של הרומים, ולבסוף החורבן הנורא והאבדות מן הצד היהודי, וגם העובדה שהצד הרומי נפגע מן המרד. אבל קסיוס דיו הוא כאמור אחד ויחיד. מעבר לכך יש פה ושם מזכורים במקורות התלמודיים, אבל הם תמיד מין גוזמאות כאלה, כלומר זה אפוף בנופך של אגדה, אתה לא יודע למה להאמין מכל התיאורים הללו, ויש פה ושם מזכורים אצל אבות הכנסייה, וגם הם מגמתים מסיבותיהם שלהם, יש להם את האג'נדה שמאפיינת אותם. ובמצב כזה של אין מקורות, אנחנו נדרשים להסתמך ולהפיק כל טיפת מידע מהממצא הארכיאולוגי. והממצא הארכיאולוגי הוא מגוון, עם הבעיות שלו, אבל יש לנו כמה וכמה תעודות מזמן המרד, כמו פפירוסים, כולל איגרות שנכתבו אל ומעט המפקדה של בר כוכבא. יש לנו מטבעות עם סמלים, עם כתובות, מטבעות נפלאים, ויש לנו פה ושם ממצאים ארכיאולוגיים. והבאתי כאן את הממצא יוצא הדופן והמרתק הזה של פסל אדריאנוס מתל שלם, כדי לסמל את הממצא הארכיאולוגי. עכשיו, כדי שתבינו כמה שהמקורות בעייתיים, שמו של מנהיג המרד, אנחנו אומרים ככה בר כוכבא, ובכותרת הופיע בר כוכבא, אבל תכף תראו שקודם כל עד לא מזמן לא ידענו את שמו של המנהיג, מנהיג המרד, או לא ידענו, לא הכרנו אותו במלואו, כי מקורות חז"ל מציינים דמות בשם בר כוכבא, או בוא נגיד שהאוהדים של האיש קוראים לו בר כוכבא,
המבקרים קוראים לו בר קוזיבה. ובמקורות חז"ל לא נזכר השם שמעון. המקור היחיד שבו נזכר השם שמעון הוא איכה רבה, אותה אגדה על שני אחים שהיו בכפר חרובה, ולא היו מניחים רומאי שעבר שם שלא היו הורגים אותו, ואמרו עיקרו של דבר נביא את פלילו של אדריאנוס ונשימו בראשו של שמעון, שהנה הרומאים באים. ועד כדי כך ההופעה הזאת של שמעון כאן, חוקרים לפני 100 שנה אמרו, מה זה השמעון הזה פה? מי זה שמעון? אולי זה בעצם שמעו, ויש פה שיבוש בכתב היד. מצד שני על המטבעות מופיע תמיד השם שמעון או שמעון נשיא ישראל, אבל לך תחבר את שמעון או שמעון נשיא ישראל לבר כוכבא או בר כוזיבא, ומה השם של האיש? כן, יש פה חידה. מי שפתר את החידה הזאת אלה התעודות מוואדי מורבת. וואדי מורבת הוא נחל דרגות שבמדבר יהודה, הופיע שם בשיקופית הרקע של הכנס. והתעודות, ואני אביא תכף תעודה מאוד מפורסמת שנקראת מורבת 43, שם תראו שהחידה הזאת נפטרה. אבל מתי נפטרה? שנת 1952, כן? כלומר, לא כל כך מזמן. אז הנה מטבע משנת אחת לגאולת ישראל, כך כתוב בכתב העברי העתיק. ובצד הפנים של המטבע אתם יכולים לקרוא כאן שוב בכתב העברי העתיק, שמעון נשיא ישראל. כך האיש קורא לעצמו בשנה הראשונה למרד. בהמשך הוא קצת יותר צנוע, הוא מוותר על התואר הזה נשיא ישראל, כנראה שביקרו ולא כל כך אהבו את התואר שהוא לקח לעצמו. כאן במורבת 43, ואני מציג רק את הפתיחה של התעודה, כולם יכולים לקרוא את זה, זה קרי וברור, משמעון בן כוסבא לישוע בן גלגולה ולאנשי הכרך שלום וכולי וכולי. אני בהמשך אביא את התעודה הזאת בהמשך. בעניין האורות, אנחנו ניסינו כאן למצוא את המינון הנכון בין הצורך לצלם ולתעד את ההרצאות ואת המרצה ואת האולם לבין הצורך לראות, וזאת הפשרה הכי טובה שנמצאה, נצטרך לחיות איתה. טוב, נמשיך ונתקדם. מישהו פה אחראי ללוח הזמנים? כן? טוב, אז הבטחנו לדבר היום על מערות, ובגדול אנחנו מדברים על שתי קבוצות של מערות. עד לפני 3 שנים חשבנו שיש פה שתי תופעות מוגדרות, אנחנו היום מבינים כבר שהתחומים האלה קצת מעורבים. בגדול, אז עד לא מזמן אנחנו דיברנו על מערכות מסתור שהן מערות חצובות בידי אדם שמצויות באזורי שפלת יהודה בעיקר, אבל גם באזור ההר של יהודה, פחות או יותר בתחומי המלבן המסומן כאן בסגול. ובמזרח יהודה תופעה אחרת שאנחנו קוראים לה מערות מפלט, אלה מערות טבעיות לרוב, עם פה ושם שיפורים, חציבות, קצת מתקני מים, אבל אנחנו זיהינו כאן שתי תופעות נפרדות ששימשו בזמן מרד בר כוכבא. כאמור, מ-2009 ואילך אנחנו עדים לתופעה נוספת של מערות מפלט, כלומר מערות טבעיות, שמצויות בתחומי ההר של יהודה, במערב בנימין, מערב הר ירושלים ומערב הר חברון. אז כמה מילים על מערכות המסתור, ושוב אני מסכם כאן בקיצור נמרץ עשרות שנים של מחקר, כי התופעה הזאת נתגלתה לראשונה בסוף שנות ה-70, דוד אלון, עמוס קלונר, יגאל טפר וכולי. אז כאן אתם רואים אתר בשפלת יהודה, כדי לעזור קצת לדמיון שלכם לשחזר את הקירות של הבניינים באתר הזה, אז הנה הם כאן עולים במצגת. ואתר יישוב יהודי קטן, יש שם מקווה תערה, יש שם עוד כמה וכמה ממצאים אתניים, מה שנקרא, שמאפשרים לזהות את היהודים שישבו שם. והמשולשים מסמנים כניסות לחללים תת-קרקעיים, וכאשר אנחנו מתבוננים מה קורה מתחת לפני השטח, אז הנה מתחת לפני השטח מבוך שהוא תוצאה של חציבה, מעשה ידי אדם, שכולל בתוכו מצד אחד כניסות, אני מסמן כאן במשולשים כניסות לחללים קדומים, שהם חלק מן התשתית של היישוב. כלומר, החללים המסומנים כאן בעיגולים ירוקים, הם מתקנים ששימשו את אותו יישוב יהודי
לאורך תקופת הבית השני, תמצאו שם מקוואות טהרה, תמצאו בתי בד, תמצאו מחצבות, תמצאו קולומבריום, תמצאו מיני מחסנים וכו' וכו'. עכשיו בשלב מסוים, ואנחנו יודעים היום שהשלב הזה מגיע לשיא שלו בתקופה שבין שתי המרידות ובימי מרד בר כוכבא, מחברים את, פורצים את הקירות של ה, נקרא לזה הבייסמנט הללו, התשתית שנמצאת מתחת לבתים, ומחברים את החללים הללו באמצעות מחילות המאפשרות מעבר אך ורק בזחילה ובהליכה שפופה. כלומר, הם לא, המחילות הללו לא נועדו לצורכי יום יום, הם נועדו לשעת חירום, לשעת מצוקה. כאן שחזור יפה של הנרית מהיר של מערכת שכזו בתלת מימד בחורבת עיתון. ומה שחשוב מאוד להבין, שהמערכות הללו, והיום אנחנו מכירים כבר קרוב ל-400 מערכות כאלה, וזה גם מתגם, מצויים כולם ביישובים שניתן לזהות אותם כיישובים יהודיים. וכשאנחנו מדברים על יישובים יהודיים, קודם כל מקוואות הטהרה החצובות, בדרך כלל בין מקווה אחד לשבעה מתקנים כאלה ביישוב, גלוסקמאות בקברים, מטבעות מטיפוסים מסוימים, כאן הבאתי פרוטה מהשנה השנייה למרד החורבן, כלי אבן, מיני כתובות, נרות מטיפוסים מסוימים, וכאמור, מערכות המסתור מצויות ביישובים יהודיים. לא מצאנו, כמעט ולא מצאנו את התופעה הזאת ביישובים שאינם יהודיים. קודם כל, המאפיין המובהק ביותר של המערכות הללו, המחילות, מחילות חצובות שמחברות כאמור בין החללים למיניהם. מתקני נעילה לאורך המחילות, כאן אתם רואים מערכת שנחקרה לאחרונה על ידי שני תלמידים שלנו, לשניהם קוראים א' קליין, כן? איתן קליין ואלון קליין. איתן עוד נזכיר היום סיים כאן דוקטורט במחלקה, והם תיעדו את המערכת הזאת שאמורה להתפרסם בקרוב, ויש בה מתקן נעילה מאוד משוכלל. כאן אתם רואים את א' קליין, שהוא מביט מתוך הפתח של המחילה, שניתן לסגור אותה באמצעות הגולל הזה, הפקק הזה, שבתוספת, כן, לפקק הזה ניתן להכניס כאן בריח ולחסום את זה היטב. אז הנה כאן מזווית נוספת. המחילות הללו כאמור מחברות בין כל מיני חללים שונים ומגוונים מתחת לפני השטח. הנה כאן מחצבה גדולה מתחת לפני השטח, קולומבריום בחורבת טבק שליד תל גודד, סתימה של פתח מקורי למחצבה, שוב כאשר החללים הללו חוברו יחד למחצבה אחת, למערכת אחת גדולה. אז כאן אני רוצה להגיד מילה על הקונטקסט הבעייתי, ועל כך כאן אתם רואים שתי תלמידות שלנו שמשתתפות בחפירה של מערכת שכזו בחורבת בורגין, אולי הם כאן, או שבטח מזהים כאן את הבנות. הנקודה היא שבדרך כלל שודדי העתיקות מקדימים אותנו, מגיעים לפני הצוות המקצועי של הארכיאולוגים ולוקחים עמם את הממצא למינהו, והארכיאולוגים מגיעים אחרי השודדים. כלומר, יש בעיה של קונטקסט, כי יש הפרעות ברוב מערכות המסתור. פה ושם מצאנו מערכות לא מופרעות. היום אני אציג מערכת מערת מפלט עם כמה ממצאים שזכינו למצוא אותם באתרה. אחד הממצאים החשובים שנתגלה על ידי חוקרים באתר בשם חורבת אלים ליד בית גוברין, יאיר צורן, עמוס קלונר, גם עברו מאז כבר כמה שנים, היא משקולת אופרת של המנהל הבר כוכבאי. כלומר, המנהל, המדינה הבר כוכבאית התנהלה כמדינה לכל דבר, עם מוסדות מנהל ושלטון, מן התעודות אנחנו לומדים על החכרת קרקעות, מן המטבעות אנחנו לומדים על המון תחומים, ומן המשקולות אנחנו לומדים שהם, כמו שעיר פוליס יוצקת את המשקולות שלה ויש פיקוח על המשקולות העירוניים, גם כאן במדינת בר כוכבא יצקו משקולות. ואם נקרא את הכתובות בזריזות, אז הנה כאן שמעון בן כוסבא, נשיא ישראל ופרנסו פרס. כן, פרס זה מחצית. והנה הצד השני, עם אולי דמות נוספת, שמעון דסוי, ואנחנו חייבים להתקדם כי הזמן קצר, הרודיון. הרודיון, ואת הרודיון אני מביא כאן לא בשל פרשת הקבר ולא בשל הארמונות שאני מניח אייל עוד יספר לכם, אלא
בשל תופעת מנהרות המסתור שמצויות בבטן ההר, כי מבצר ההר הפך למפקדה בימי המרד, והמורדים חצבו כאן מנהרות שהן שונות בתכלית מכל אותם המחילות שאני מדבר עליהם כאן היום. כלומר, אלה מנהרות שבהחלט אפשרו הסתערות, יציאה מן המבצר, הפתעה של חיל רומאי שנמצא במדרון וחזרה פנימה אל בטן ההר. והנקודה הזאת חשובה מכיוון שהרודיון זאת הדוגמה היחידה ל... נקרא לזה מנהרת מסתור או מערכת שמאפשרת פעילות התקפית. כל שאר המערכות לעניות דעתנו הן מערכות שנועדו לאפשר הגנה והסתתרות ממחבו לאוכלוסייה אזרחית. על הרודיון אנחנו לומדים גם מן התעודות, הנה תעודה שוב ואדי מורבט, תעודה 24 מוואדי מורבט, וכאן אתם רואים, אפשר לקרוא, כן? בן כוסבא נשיא ישראל במחנה שיושב בהרודיס וכו' וכו', ועוסקים כאן בשקילת חיטים יפות ונקיות במחנה שיושב בהרודיס, והתעודה הזאת היא גדולה. ועוד כמה מילים על מערות המפלט. אז מערות המפלט שכבר הזכרנו אותם בתחילת ההרצאה, מערות טבעיות, כאן ואדי מורבט בצילום מן האוויר, ושתי המערות הראשונות שנחפרו בתחילת שנות ה-50 בוואדי מורבט. וכאשר חפרו שם בשנות ה-50, ההפתעה הייתה גדולה, כי הנה נמצאו לראשונה אותם האיגרות, ואני כאן מביא אך ורק איגרת אחת, מורבת 43, שוב משימון בן כוסבא לישוע בן גלגולה ולאנשי הקרח, שלום, מעיד אני עליי את השמיים, יפסד, כן, מה זה יפסד בדיוק, מן הגללאים שאצלכם, מי הם הגללאים הללו, גליליים, כן, הנה נושאים שאפשר לדון בהם בסמינר כאן במחלקה, הגללאים שצריכם, כל אדם שאני נותן את הכבלים ברגליכם, כמו שעשתי לבן הפלול, כן, עם שגיאת כתיב, כמו שעשתי לבן הפלול, כלומר, רואים שהבחור מאיים, ואנחנו כמובן לא יודעים מה עלה בגורלו של בן הפלול, אבל יש להניח שזה לא היה כל כך נעים וסימפטי, כן? אז הנה תעודה אחת, אז כאמור, יש לנו מכלול מרתק של תעודות, גם מוואדי מורבט, גם ממערת האגרות, שבנחל חבר. הנה כאן מערת האגרות בנחל חבר, והגילויים הדרמטיים של ידין בתחילת שנות ה-60, והזמן שלנו קצר, ואנחנו מזדרזים, והנה כאן ארכיון שלם של תעודות, והנה עוד איגרת שמעון בר כוסבא, כן? ישוע וכו' וכו' וכו'. ואנחנו מתקדמים עכשיו לכמה דברים חדשים ומעניינים, שהם תוצאה של עבודות שלנו בשנים האחרונות. מערת התאומים 2009, הגענו למערת התאומים שבערי ירושלים על מנת לעשות שם סקר ארכיאולוגי, להשלים בעצם סקר שהיה צורך להשלים אותו, להכין מיפוי של המערה. לא באנו לחפש, לא ידענו שיש שם סיפור בר כוכבאי, ולא באנו לחפש את הממצא בר כוכבאי, והופתענו כאשר חצינו כאן את הפיר. יש שם פיר עמוק שצריך להשתמש בחבלים על מנת לחצות אותו, וכאן פעלנו יחד עם המרכז לחקר מערות, בועז לנגפורד, רועי פורט, עמוס פרומקין, חצינו את הפיר העמוק, וכאמור נעזרנו בחבלים, עברנו לצד השני וזחלנו דרך מערכת של נקיקים טבעיים, עד שהגענו לבסוף לאולם. בכניסה לאולם הזה הופיעו כבר כמה קנקנים, כמו כאן אתם רואים קנקנים בר כוכבאים באתרם, פקית חרס תמימה באתרה, ובשלב הזה הבנו שצריך לפתוח את העיניים היטב ולחפש כאן את הסיפור הבר כוכבאי. הרושם היה שבמקרה הזה אנחנו הצלחנו להקדים את שודדי העתיקות. כאן נראים שניים מן הקנקנים, נמצאו בסך הכל תריסר קנקנים, כולם ימי מרד בר כוכבא, אני מתכוון לאותו אגף פנימי במערכת. ו הנה כאן תוכנית של מערת התאומים עם האזור הידוע יותר, ואותו פיר שהחצייה שלו דרך אותם הנקיקים והמחילות הטבעיות מאפשרת גישה אל מערכת של אולמות קרסטיים. ואני מגדיל כאן את האזור הזה, ואתם רואים שמסומנים שלושה מטמונים ועוד כמה ממצאים, כלי נשק, בקבוקון זכוכית וכו'. עבדכם הנאמן מתבונן כאן ולא מאמין,
והוא מתבונן כאן, מתבונן לתוך הסדק, והמראה שנגלה לנגד עיניי הוא המראה הזה. כלומר, כאן אתם רואים מטבע שאחרי ניקוי אנחנו הבנו שהוא דינר בר כוכבא, היא פשוט מונח שם ומחכה, עוד דינר נוסף שמחכה שם למטה איפה שאני מצביע עם האצבע, ולא באנו כאמור, לא באנו לחפש אוצרות, היינו לחלוטין לא ערוכים, אבל התחלנו ככה לחטט עם האצבעות, וכך עם האצבעות מרגישים משהו מתחתי, וזה קורה פחות או יותר פעם בחיים לארכיאולוג שהוא מוצא ככה זהב, והנה כאן אחד המטמונים פשוט מונח באתרו לאחר חשיפה עדינה באמצעות האצבעות, וכך זה נראה כאשר מוציאים את המטבעות הללו מן הסדק, ואז המשכנו לחפש עדיין בעיניים. כלומר, בשלב הזה לא היה בידינו אפילו מכשיר לגילוי מתכות, שאותו הבאנו למחורת ולא מצאנו באמצעותו שום דבר. אז כאן אתם רואים את המטמון, מה שנקרא המטמון הראשון, המטמון הגדול, כך הוא מתגלה בסדק סמוך לסדק שהראיתי קודם. ואת המטבעות האלה אנחנו לקחנו בזהירות רבה, הנה כאן עוד מקבץ כזה של מטבעות פשוט דבוקות אחת לשנייה, כך גילינו אותן. דרך אגב, הפרסום בעברית של המטבעות האלה נמצא היום למחירה פה בחוץ בהנחה, לא? ואנחנו לקחנו את המטבעות הללו למוזיאון ישראל, וכאן מרינה רוסובסקי הכניסה אותם לקוסיות כאלה קטנות עם תמיסות בצבע כחול סגלגל, ומאוד מאוד חששנו מה יקרה, מה יישאר מהמטבעות הללו אחרי שהתמיסה תעשה את עבודתה. בסופו של דבר זה מה שהתמיסה עשתה, כלומר מטמון, המטמון הגדול ביותר שארכיאולוגים, מטמון מטבעות הכסף הגדול ביותר שארכיאולוגים מצאו אי פעם מזמן מלט בר כוכבא. 83 מטבעות, אתם רואים כאן את המטבעות הגדולים או סלעים או טטרדרחמות, אלה המטבעות הגדולים והכבדים של המורדים עם חזית המקדש, ארבעת המינים, כתובות שנת אחת לגאולת ישראל, יש לנו סלע אחד כזה, שנה ב' לחירות ישראל ולחירות ירושלים, אלה המטבעות של השנה השלישית, שמות המפקדים, אותו שמעון, שמעון נשיא ישראל, אבל יש לנו גם דמות מסתורית של אלעזר הכהן, שאנחנו עדיין מנסים לברר מי הוא בדיוק. וכו' וכו'. בכל אופן, על כל זה אתם תוכלו לשמוע יותר בקורסים ובסמינרים שאנחנו מעבירים כאן למחלקה, לא נגלה לכם את כל הסודות. וכך לא נגמר הסיפור של מערת התאומים, כי אתם רואים כאן את היד שרואי פורט, ומעבר ליד רואים סדק, ובסדק אתם לא רואים שום דבר, גם אני לא ראיתי שום דבר. ומתברר רואים משהו שנראה כמו ברזל חלוט, בכל זאת אני אגלה לכם, אבל זה גם יכול היה להיות איזשהו נטיף שם במערה, והוצאנו את זה בזהירות. וכאן במעבדה במוזיאון ישראל אתם רואים שוב את רואי, רואי ידוע לכם אולי בתוך חופר הרודיון, יד ימינו של אהוד נצר, גם מתלמידי המחלקה הזאת. ברקע גיא שטיבל שמלמד כאן במחלקה קורסים בארכיאולוגיה רומית, ועוד מוזמנים לבוא ולשמוע את הקורסים שלו. רועי וגיא מחברים את חלקי כלי המתכת הללו, ואחרי שהם חיברו אותם וציירנו אותם וכך הם נראים אחרי ציור, אנחנו הבנו, ושוב, גיא שטיבל כתב דוקטורט על כלי נשק רומיים, אז אנחנו יודעים שיש כאן שני כלים, הכלי העליון הוא כלי נשק מייצור עצמי של המורדים, רומח מייצור עצמי של המורדים, יש ממדבר יהודה כלי זהה, ממש יצא מאותו בית מלאכה. לעומת זאת, הכלי הזה שנראה מאוד לא מרשים כאן, אני יודע, אבל כדי לשכנע אתכם במה מדובר, מדובר בפילום, פילום זה רומח תקני שכל לגיוני רומי נשא עמו שניים כאלה, ומן הסתם מורד יהודי לקח רומח שכזה שלל והביא אותו למערה, הניח אותו שם בסדק, וכך הוא נשאר עד שאנחנו הגענו. אני יודע שהזמן שלי קצר, ואני כרגע רץ בשיא הזריזות דרך כמה, דרך שניים שלושה אתרים שאנחנו המשכנו לחקור בשנים האחרונות. מערת הבוד שבמערב הרי בית אל, גם הפתעה גדולה, אתם רואים פתח קטן בשולי הכפר הבוד, במדרון סלעי, מקום מאוד לא מבטיח. כאן עמוס פרומקין
בתמונה, ושוב, מערה טבעית מאוד קשה לגישה, מאוד קשה לזחילה, הפתח נגיש, אבל בפנים אתם רואים צריך לעבור, לזחול, להתפתל, וסדרה של אולמות גדולים, וממצא מאוד עשיר מן התקופות הקדומות, כמו התקופה הכלכוליתית וכו', ומימי מרד בר כוכבא, תוכנית המערה, ומערת הבוד ומערת התאומים הפתיע אותנו, כי בעצם מצאנו בשולי הרי יהודה ובית אל, מצאנו מערות מפלט, מערות טבעיות עם ממצא בר כוכבא ישיר. לא הכרנו את זה כאמור עד שנת 2009. מה כן הכרנו קודם? מפינו את תופעת מערכות המסתור, ופרופסור עמוס קלונר, גם כאן מן המחלקה שלנו, ועבדכם הנאמן, לפני 10 שנים ספרנו כ-320 מערכות מסתור ב-125 אתרי יישוב קדומים בארץ יהודה, כך נראתה המפה שלנו. אבל מאז שאנחנו הכנו את המפה הזאת, המפה הזאת גם עולה בקנה אחד עם התפוצה של מטבעות מרד בר כוכבא המוכרים מחפירות וסקרים מסודרים. אבל מאז התפתח המחקר, והנה כאן שני תלמידים שלנו, איתן קליין ודביר אביב, עסקו במחקר של חבל ארץ של מערב בנימין, או נגיד הפינה הצפון מערבית של ארץ יהודה, אזור שקודם כמעט ולא היה משם מידע, והם פרסמו לאחרונה מאמר, ובו הם מציגים שורה של אתרים, שורה של מערכות מסתור שמצטרפות למערכות הידועות. אז הם בעצם ממלאים כאן משבצת שבה לא הכרנו מערכות מסתור, ורק לאחרונה פגשנו במשבצת הזאת את מערת הבוד, את מערת הבוד ואת מערות נוספות. עכשיו, טוב, זו המפה של מערות המפלט במדבר יהודה, יותר מ-27 מערכות. עכשיו, מכיוון שהבטחתי להגיד לכם שיש גם דברים חדשים, אז הנה 2012, מערות שלא הכרנו קודם, מערת ווחיטה שבמדבר השומרון, פחות או יותר מעל יריחו, מערה שדודה מאוד, אבל מערת מפלט טיפוסית עם אולמות, מעברים, מנהרות וכו' וכו', מחילות, וממצא בר כוכבאי עשיר אבל שדודה. מערת אלקנה שמשתימה עוד פינה שם בצפון מערב יהודה, ואלה מערות שבהם אנחנו פעלנו בשנה האחרונה. כאמור, הזמן שלי נגמר, אני רואה אייל פה עושה סימנים, את השקופית הזו כבר ראיתם, מספר המערכות הולך ועולה. אז אלה הדברים העיקריים שרציתי להציג כאן. אני רוצה להראות לכם עוד כמה וכמה תמונות של סטודנטים שלנו שמאוד מאוד שמחים לקחת חלק בסקרים השונים וללמוד את הארכיאולוגיה בשדה מכלי ראשון. אז אלה תמונות ממש מסקר שעשינו בסוף שנת 2012, תחילת 2013, באזור בית גוברין, עם ממצאים מאוד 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 מעניינים ומפתיעים שאתם עוד תשמעו עליהם בכנסים הקרובים. אז לסיכום העניין, כולם כאן מוזמנים לבוא וללמוד ארכיאולוגיה במחלקה שלנו. תודה רבה שבאתם.